לי הרבה הרבה מקרים כאלה, שהתקשורת פשוט ראתה איזה משהו מאוד עסיסי, ולא עצרה לשנייה. זה קרה לי ב-93 או 4, שמישהו שם קץ לחייו עם שיר של בכיס שלו, וזה היה שם רק. זה התחיל שם, בית חולים בצפון, ופתאום הרבה כתבים התחילו להבין שיש כאן אביב גפן, התקשר לנוער במצוקה ששם קץ לחייו, והם הלכו ותפרו לי מלא לידים, מלא קייסים, הלכו וראינו והוציאו מילדים כמה אני גורם התאבדות, ואחרי זה העלו את זה לפסיכולוגים, ואיכשהו בעצם שתלו שם איזו אג'נדה מאוד חזקה. הכותרות הזה היו בעיתון, מחקר, שיריו של אביב גפן מעודדים התאבדות. כן, כן. וזה הגיע, והייתי שם, הייתי בהתקף חרדה, כי הייתי אז בן 19, ולא הבנתי איך אני עכשיו הולך לשכנע את כל ישראל עכשיו צריך, שהשירים שלי לא גורמים למותם של ילדים. וזה היה נורא קשה, הייתי בתקופה לא טובה. ואז בעצם גיליתי את הכוח של התקשורת. שאם הם רוצים אותך, עכשיו מותך, אתה הולך למות כנראה בזמן הקרוב. וזה נורא. זה גם דבר שהוא, אם אתה מפעיל טרנד, אם רז עושה כתבה עליי רעה, ומישהו מישראל יהיה עושה טובה, אתה תישאר מאוזן כנראה. אבל אם איזה טרנד כזה סוחף, אין לך סיכוי. וזה היה עם טופז, וזה היה מעל גולן. אין לך סיכוי בעיניי, אין לך סיכוי.